הייתי קטנה, הייתי אומרת לאמא שלי שאני אוהבת אותה עד הירח ובחזרה, מסביב לעולם. היא הייתה אומרת לי שהיא אוהבת אותי עד השמש ובחזרה. היא יודעת שהיא אוהבת אותי, והיא יודעת שאני אוהבת אותה. לאן זה הוביל אותנו? היא שונאת אותי על דברים שאני עשיתי לה, ואני שונאת אותה על דברים שהיא עוללה לי. אתה שאלת אותם קודם אם הם אוהבים את הבת שלהם. אתה חשבת שאתה שאלת משהו אמיתי? ואתם? אתם חשבתם שאתם עניתם משהו אמיתי? כולם פה היו מרוצים, כי המילה אהבה נזרקה פה מכל הכיוונים. אבל זה לא ככה. ירדן, תהי בשקט. תהי בשקט, תסתכלי על החברה שלך עובדת. הם כל כך אוהבים אותך, עד שהם שוכחים אותך. הם רק מכריזים על האהבה שלהם אותך. הם כל כך אוהבים אותך, עד שהאהבה שלהם הופכת לאקדח, שהם מצמידים לך אותו לרקה, והם מסוגלים כל רגע ללחוץ על ההדק ולפוצץ לך את הראש. הם כל כך דורשים בטובתך, עד שהם שולחים אותך לבית חולים לחולי רוח. אתה מנסה למשוך אותי בלשון ולהפיל אותי לתוך מלכודת. נמאס לי מזה. אני לא מבינה למה צריכים להתעסק בחוקים המחורבנים האלה שאתם כל כך אוהבים להתעסק בהם. למה צריך לקשור לי את הידיים ולא לתת לי להגיד את מה שיש לי להגיד? מדובר פה בחיים שלי ולא בחוקים שאתם כל כך נהנים להתעסק בהם. אני מכירה שופט אחד שמעונן מתחת לגלימה שלו. אף אחד לא בודק אותו בגלל זה. למה אותי כן? אני יודעת בדיוק מה מצופה ממני. שאני אהיה הילדה הטובה של האמא ואבא שלה. האישה המסורה של הבעל שלה. אני רק רוצה שתדעו דבר אחד. אני לא רק הבת של, האישה של, הזונה שלו, הנאשמת. אני הרבה יותר מזה. אבל אם אני אקח על עצמי את התפקיד הזה שאתם מייעדים לי, אם אני אשחק אותה החולה, המסוכנת והמשוגעת, אז אני אנהג בחוסר אחריות. אז אתם חושבים שלהזדהן בשביל $100 זה טירוף, אה? אז יש לי חדשות בשבילכם. אני מכירה נשים שמוצצות בשביל ארוחה, שמתפלשות בחרה בשביל מעיל פרווה. אני גם מכירה כאלה ששולחות את הבנות שלהן להתעסק עם הבעלים שלהן. אבל אני עושה מה שבא לי. אני לא אשתגע בגלל שאתם החלטתם. אתם קולטים מה שאני אומרת? וכן, אני יודעת שהוא יכול לכתוב על חתיכת נייר שאני משוגעת, אבל זה לא יהפוך אותי לכזאת. וגם אם 1,000 פסיכיאטרים יחתמו עליה, זה לא יעשה אותי משוגעת. אותי אי אפשר לסכם בחתיכת נייר. אני לא אשתגע כי אתם